אנחנו ערוץ גזוז גיים בסרטון הגיימינג הראשון שלנו בעולם נוקטאון שבבלק אופס 3. על המכות! גן גיים. איזה אחד אני? אתה למטה, אני למעלה. אה. נראה לי, כאילו. כן, אני למטה, אני עושה סיבובים כמו איזה מסלול. סביבן, סוף. חנוכה, או חג טוב. רגע. טמבל. לא מגיע יחס כזה לסיבובנים. בוא מכות, נראה מה יש לך, בוא. איזה תרגילים, איזה סלטה עשית לנו פה. רק שתסבול. אני לא סובל. הגופה שלך סובלת, וגם אתה משתין דם. אתה מאמין. באמצע הרנוול הרגתי אותך, יא שמוק. נתן לך לעשות את זה. טוב, יאללה. אני הורג את החמוד הזה. מה? הרגת לי את הדייט! נבלה! לא, אז לך יש כוונת, זה לא פייר. Boom bitch, get out the way. כי אני השגתי את הכוונת. סמאק פייס. עד עכשיו ריחמתי עליך, עכשיו כבר לא. זה נגמר! אתה יודע איפה אני נמצא? אולי? בתחת שלך! לא! נראה לי פגעת לי בתחת. לא. רק מקדימה! זה היה בפנים שלך, היה מטומטם. כן, זה די דומה לתחת, אז בסדר. אוקיי, אני צריך למצוא אותך. לא מאמין! דקרת אותי! Boom bitch, get out of the way. זה לא דקירה, זה... מה קרה פה? דקרת אותי. בלי בושה דקרת. בול פה שמוק. What the fuck? איך אצלך? היי! יש פה מריחואנה! והנה הדייט שלי. כן, כבר לא הדייט שלי. היא שונאת אותי. תפסיק להתעלל לי! יא עומר! זהו. טוב שלא. What the fuck? עוד פעם. עוד מריחואנה. זה טוב. טוב. היי. מה? שיט. איפה אתה? איפה אתה? Fuck you! Fuck off! Cock! What the fuck? לא מאמין. עכשיו אני שוכב פה עם גופה. אתה לא תדע שאני בחיים אפילו. כן. רגע.
what the fuck? what the fuck? זה עבד! לא מאמין שזה עבד לי! עכשיו אתה שוכב עם שתי גופות. לא, כבר לא, אני יודע את הטריק הזה, אי אפשר עוד פעם. נקלופיליה. זה לא הגן. היי, אי אפשר לעבור. ואיפה הגעת? אמא שלך בפיתה. יא מכוער. לא מאמין! בחיים אתה עושה עלי גליץ' הומוסקסואל. לא מה שאני אגיד אמרים, אבל... כן. שיטי, אפשר לצאת לטיול קטן ביער. תצא לטיול בים. לא! בום, bitch, get out of the way. איזה משחק מלוכלך אתה נותן לי פה. טוב שלא. איזה משחק יו, הדייט שלי. תני לי חיבוק. הלו, משחק מלוכלך. מה? חוררת לה את השדיים, זה לא הוגן. זה לא הוגן. מה? וואו. זה מה שקורה כשמתעסקים איתי. מה אתה עושה? בטעות. מה? נה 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 אללהו אכבר! נה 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 בננה בננה נה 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 בננה דקרתי אותך כשלא שמת לב נה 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 הדשוט. בוא נדקור אותך עוד פעם לפני שתבין שאני דקרתי. לא! שמת לב. שזה באסה. איך זה שלא יורד לך דם מהפרצוף? יורד לי דם מהפרצוף, אבל איך זה שהמוח שלי לא מתחורר? נכון, זה לא פייר. מה לא פייר? אני רוצה לראות אותך סובל. אני רוצה לראות אותך סובל. לא! הנה, רואה לך, פרצוף שלי אדום. עכשיו אתה עם סנייפר. רגע, אני עם 80. איך זה קרה בכלל? ואני עם 120. לא, זה לא הוגן. זה לא הגיוני. אתה סתם שקרן, אפס. צ'יטר. לא, לא! אתה עם... סנייפר, יא גרוע. מה גרוע? סנייפר זה לא טוב. ואתה עם 90, יא גרוע. לא מאמין. טוב שלא, גיי. נראה אותך עם סנייפר. נכון? אתה לא תגיע אל סנייפר. כן, אני כן. די להרוס לי. איך? עכשיו אני בסנייפר. יואו, אני שונא את הסנייפר הזה. יש בדיוק... אם אני הורג אותך, אתה מושפל אח שלי. מה יש? מה קרה? כלום. תגיד. נמשיך במכות. לא, לא, לא! איזה מוכח אתה. באמא שלי שכן. וואו, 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 וואו. אני לא אוהב את הרובה הזה.
לא! עכשיו איך אני... עקפת אותי? זה לא כזה קשה, אח שלי. טוב, מרמאי. אח שלי, תגיד לי, מי זרתי? חלצתי מהפצצתי מהכל על השולחן. לא! ראית איפה פגעתי לך? אני אנחש לבד. טוב, חייל. One shot, one kill, bitch. Fuck you. איך אתה מדבר אליי? Les a dit pour la gueule. איפה אתה? בום. לא! עכשיו אני עם פאקינג RPG. איזה נחמד. וואו וואו וואו. איך אני מפלש... איך אני לא הרגתי אותך? איך לקח לי כל כך אני הרבה זמן רציני, להרוג יריתי לך אותך? בזוקה בתחת. איך אני ריססתי עליך? טוב אחי. טוב, הגיוני שמעתי. או, אני עם סנייפר כשאתה עם סכין. זה לא... האמת, גם לי זה לא טוב. אני לא... לא מאמין. לא מאמין שמעתי. איך היא לא מתה? אני לא מבין. זהו, אני ואיך אתה מפסיד. מת משתי אגרופים? שיט, אה? לא מאמין. אתה שוב עם סנייפר. נכון, זה לא טוב, ואתה עם אגרופים. אהה. לא, לא. עוד אחד. איך? שנייה לפני שמטתי. יואו, זה היה קרוב. עכשיו אתה מנשק יותר גרוע, אח שלי. שיט, נכון. זה לא טוב. זה לא... זה... الله أكبر! לא, לא, לא! למה? יאללה. לא. בוא נסתכל על ההריגה הזאת. קפום! יאללה, כמו מוחמד עלי מעיף לו אגרוף. עוד אחד, מה? איך הוא מת אפילו? אפילו לא פגע. טוב, לי אבל אני מושג. מוחמד עלי, אין ספק. Your graduation. זה לא פייר. פירקתי לך את הפנים, אתה חייב להודות. שקט. אתה מקום אחרון. טוב אחי, יפה. איזה עולם יפה. באמת שזה עולם מדהים פשוט. איזה עולם, כן. איזה עולם. זה עולם טוב, אני חייב להודות. וואו! what the fuck? הלך העולם. טוב, בסדר, לא נורא. יש עוד.